בגליל על ידי הירדנים. אתם יכולים לראות שיש כאן מצבות הרוסות שבורות. שמו כאן, שתלו עצים כדי להסתיר, לטשטש מרחוק. אתה תראה, אתה לא תראה. יש כאן כביש, כביש דרך יריחו, על קברים. למטה בקדרון היה כביש, כביש ירדני, וגם כאן למעלה כביש שמחבר על אינטרקונטיננטל, המלון שנמצא מעלינו, שלושה כבישים חרשו הירדנים בהר הזיתים. כאן הוא אמר, אני רוצה להיקבר, שתגיע שעתי להיקבר ליד מי? ליד קדושי מלכות, ליד הרוגי מלכות, והוא בוחר להיקבר לידם. עליזה נפטרה קודם, היא נטמנת כאן, וגם בגין נטמן כאן אחר כך, עשור אחר כך. אני רוצה להגיד לכם שביום שמנחם בגין נקבר כאן, זה לא היה יום, זה היה שבוע, כל מי ומי הגיעו לכאן. כי מנחם בגין היה האבא של הספרדים. מנחם בגין, מי נשא את נאום הצ'חצ'חים? עם אחד, לב אחד, יהודים, כן? אשכנזים, ספרדים, עיראקים, כן? אז זה מנחם בגין. ובסופו של דבר אנחנו מבינים, זה לא משנה מאיפה המוצא שלנו. בסופו של דבר כולנו התחלנו, איפה? כאן בירושלים. אז עם המילים שהשירה האחרונה אולי שבקע מקולותיהם זה אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא וחפצו כל ואם רוחי גבייתי השם לי ולא יירא. אולי נשיר את זה? אז אפשר, אם אתם רוצים. יש למישהו את המילים כאן? אז אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא בצצור אדוני לך ושמונו ככלות הכל לבדו תמלוך לעולם והוא יהיה והוא יהיה Amen. Amen.